נמצא איתנו מישהו שיכול לחבר בחבל אבות של הבנה את הפיגוע שהיה אתמול עם הפסגה, פסגת שרי החוץ של המזרח התיכון? נאמר צהריים טובים ליוני בן מנחם, מזרחן, חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. שלום. שלום לכם. אז תחבר לנו את שני האירועים הללו, אם הם בכלל מחוברים, מה אנחנו צריכים להבין מזה על השלכות האזוריות הרוחביות של הפיגוע? האמת היא ש... מלבד הודעה רשמית של הג'יהאד האיסלאמי, אפילו לא של חמאס, אין שום דבר שקושר את הפיגוע הזה לפסגה שהייתה בשדה בוקר, ויש כל מיני הערכות, כמובן ברשתות החברתיות שזה קשור, יש קריקטורות של החמאס שקושרות בין הפיגוע לבין הפסגה שהייתה בשדה בוקר, אבל מהכיוון של דאש אין שום דבר שקושר את הדברים האלה יחדיו. איך חווה את הפסגה הזאת, נשים שנייה בצד את הפיגוע, ערבי הישראלי שומר החוק הממוצע שנמצא בתוך סיר הלחץ של הערים הערביות, הוא רואה את המדינות החזקות ביותר באזור מגיעות ועולות לרגל לישראל, איך זה נתפס בעיניו? זה מגביר את התסכול, מכיוון שהצד הפלסטיני בכלל לא מיוצג בפסגה הזאת, גם לא בפסגה שהייתה בשארם השייח בשבוע שעבר, מכיוון שהפלסטינים הם עדיין רואים את ישראל כאויב, והם נגד תהליך הנורמליזציה, הם נגד המדינות שהולכות לסכמי נורמליזציה עם ישראל, ולמעשה הם לא נוכחים, אין להם שום תפקיד, וזה אמורה להיות ועידה אזורית שמחזקת את השלום, ודווקא הם שחתמו על הסכמי קמפ דיוויד, הם נעדרים מהפסגות האלה, משתי הפסגות שהיו, וזה מגביר את התסכול ואת הזעם, יש להם זעם גדול מאוד על מדינות ערב שהלכו בכלל למפגש כזה עם ישראל. אתה אומר שהתחושה בהקשר הזה של הערבי, אני אשים רגע את אום אל-פחם בצד, תמיד הייתי אומר אום אל-פחם כדוגמה, שהערבי מכפר קאסם או מטייבה נמצא באותו מקום רעיוני כמו ערבי מרמאללה או מחברון? בוודאי, אין שום הבדל, במיוחד כשאנחנו עכשיו מתקרבים ליום האדמה במחרתיים, שזה אירוע של ערבי ישראל, אבל ערבי השטחים אימצו אותו, וגם הם מציינים את זה ביחד. עכשיו כל הפלגים בעזה לפני שלושה שבועות הקימו גוף מיוחד לתמיכה בערביי ישראל. ומוחמד ברכה, יושב ראש ועדת המעקב העליונה של ערביי ישראל, ברך ושיבח את ארגוני הטרור בעזה על הצעד הזה שלהם שהם תומכים בערביי ישראל. בכלל, אנחנו צריכים ללכת קצת אחורה ולהיזכר במבצע שומר החומות, שבעצם ייחד את כל הפלסטינים פה במרחב נגד ישראל, אם זה ערביי ישראל כמובן, גם במגזר הערבי, גם בערים המעורבות, מזרח ירושלים, השטחים, רצועת עזה, כולם ביחד נגד ישראל, ועוד מעט תמלא שנה למלחמה הזאת בעזה, למבצע הזה שומר החומות, החומות הם קוראים איזה סף אל-קודס, החרב של ירושלים, והם כמובן יציינו את יום השנה הזה, ונקווה שלא יציינו את זה בסבב לחימה נוסף. זה עדיין צריך להמתין ולראות כיצד הדברים יתפתחו. יוני בן מנחם, שאלה אחרונה, פשוטה, קצרה, לא משהו כזה. אנחנו... יש לך... כן, ארז, דבר. בבקשה. לא, אני אומר, יש פה שתי הודעות שראינו שיוצאות בשעות האחרונות, וזה ההודעה של מרוקו על כך שהם תומכים בפתרון שתי המדינות, ישראל ופלסטין שחיות זו לצד זו כשמזרח ירושלים בירת הפלסטינים, הודעה דומה של שר החוץ המצרי. מה אמרו בהתחלה? קיווינו שהוועידה הזו תעסוק בעיקר באיראן, בסופו של דבר היא עוסקת יותר בסוגיה הפלסטינית, או לפחות בהצהרות הרשמיות. לא, זה מס שפתיים שהם משלמים לפלסטינים. אתה צריך לזכור שבזמן שיוצאות ההודעות האלה שציינת, יש פגישה שמתקיימת ברמאללה. עבדאללה המלך ירדן הגיע ביחד עם יורש העצר, עם הבן שלו חוסיין בן עבדאללה, לתאם עמדות עם אבו מאזן בנושא של רמדאן, בכלל בנושא של
המגעים המדיניים, המלך כמובן לא שלח את שר החוץ שלו לפסגה הזאת המשותפת, למרות שירדן חתומה להסכמי שלום. הירדנים מסתייגים מהפסגה הזאת, הם רוצים להראות שהם בצד של הפלסטינים, וזה דבר שגם כן מעורר דאגה גדולה. זאת מדינה שיש לה הסכם שלום עם ישראל, למה היא לא יכולה לשלוח את הנציג שלה? טוב, אז הם אמרו ששר החוץ עסוק בפגישה עם אבו מאזן, יכלו לשלוח מישהו אחר, הם לא עשו את זה. וגם אני חייב להגיד שאני לא בטוח שזה מס שפתיים. אני חייב להגיד שכשהם מתארחים בישראל, ולפחות בעמדה הרשמית שלו, נפתלי בנט מתנגד להקמת מדינה פלסטינית ובטח לחלוקת ירושלים, להוציא הודעה כזו, זה תראה, ערב, אז הם עושים את זה בסוף הוועידה. יש בזה מן ההתרסה. בוודאי, הם עושים את זה בסוף הוועידה, בשביל לא לחלקל את האווירה. מצד שני, אסור גם לשכוח שכל המדינות האלה, הן מחויבות להחלטות הוועידה הערבית והחלטת הליגה הערבית, ובעצם כל התהליך הזה של הנורמליזציה, אני לא מדבר על מצרים וירדן שחתמו על הסכמי השלום לפני כל הנושא הזה של הנורמליזציה, אני מדבר על המדינות האחרות, הם בעצם בזה שהם חתמו על הסכמי הנורמליזציה, הם הפרו את החלטות הליגה הערבית וועידות הפסגה הערביות. ועל זה הם חטפו ביקורת גדולה מאוד מהפלסטינים, אבל הם עשו מה שטוב לאינטרסים שלהם, אז הם חייבים לשלם גם איזשהו מס שפתיים. אבל אל תצפה שבגלל שיש הסכמי שלום ונורמליזציה, הערבים יוותרו, לא יצדדו בפלסטינים ויצדדו בעמדה הישראלית. מה עוד? לא, אבל השאלה, האם העובדה שישראל הצליחה לדחוק את הסוגיה הפלסטינית מסדר היום הבינלאומי בשנים האחרונות, ואפילו להגיע למצב שמדברים על החלת ריבונות, האם בוועידה כזו, כשאלו ההודעות שיוצאות, אנחנו לא מתחילים לראות החזרה של הסוגיה הפלסטינית למרכז סדר היום הבינלאומי? לצערנו, כל המשמעות של זה שתיקח זמן, זה תהליכים, זה דינמיקות. כן, לצערנו הרב, ההפסד של הנשיא טראמפ בבחירות וכניסתו של ג'ו ביידן מחק את כל הדברים והחזיק אותנו, החזיר אותנו לנקודת ההתחלה. עכשיו יש לנו את ביידן, הנשיא ביידן שהוא תאום של אובמה, והוא רוצה להחיות עוד פעם את העניין הזה של רעיון שתי המדינות, ירושלים, מזרח ירושלים, בירת המדינה הפלסטינית, ובלינקן, אנחנו עדיין לא יודעים מה היה בפגישה שלו עם אבו מאזן, אבל זה היה כנראה הנושא העיקרי, מכיוון שהפלסטינים מבחינתם זה הדבר העיקרי שהקונסוליה האמריקנית תאובה, זה ייתן להם את הלגיטימציה שתוכנית המאה של הנשיא טראמפ נקברה סופית, וזה מבטל בעצם את ההכרה בירושלים המאוחדת כבירת ישראל. זה שאנחנו לא שומעים שום דבר, כנראה שזה הכיוון שלו. כן, כנראה שבלינקן הבטיח משהו לאבו מאזן, כי הוא שקט, רק לפני שבוע הוא הוציא הודעה חריפה נגד הממשל, עכשיו הוא שקט, אז כנראה שקיבל איזושהי הבטחה מבלינקן, וזה צריך מאוד להדאיג אותנו. בעיקר השתיקה של שר החוץ שלנו בנושא הזה, כאילו שזה לא נוגע לו בכלל. יוני בן מנחם מזרחן, חוקר במרכז הירושלמי, לענייני ציבור המדינה, תודה רבה. תודה לכם.